ששנה שעברה הסתיימה בשבילי בצורה שלא רציתי שתסתה, אבל אני מקווה שהשנה אני אוכל לחפר על זה ולעשות צעד, אפילו שתיים, כדי לסיים את זה עם חיוך גדול על הקודם. אני חושב שהצוות מכירים אותנו בצורה טובה ביותר, באמת, כל דבר קטן שאני מתעקש איתנו, כל דבר חשוב לא רק באימונים, גם בצילומים, גם פיזית וגם מנטלית, אני מרגישה הכי מוכנה. אני חושב שנבחרת הבנות הכינה את עצמה כדי להתחרות בקבוצתי, תחרות שאנחנו מאוד מאוד אוהבות, זה מאוד מגבש, זה מאוד מוציא את הישראליות הזו של כולנו, ולצערי, בגלל החלטות מקצועיות, החליטו שלא לקחת חלק, בסדר, נבוא מוכנים למשחקים, אני בטוחה. תקשיב, דריה היא ספורטאית מדהימה, ואני חושבת שלצערי זה לא... זה לא מצב שהיא רצתה להיכנס אליו. בכללי זה מצב מאוד מאוד בעייתי. אני מנסה לא להתרכז בזה ויותר להתרכז בתחרות האישית שלי, ואני מקווה שהדברים יפתרו.